בבורסה, אשר כל אחת מהן קשורה לטיפול במחלת הסוכרת. אופקו, אורמד וקדימסטם. התרופות שאתם מפתחים הן חלק מפיתוח הארץ, הקמת מפעלים, יצירת מקומות עבודה ויצוא לעולם. 2-1, המסחר נפתח. היום המודעות לסוכרת, אחד הפיתוחים המעניינים של אופקו מגיע למשפחת ה-GLP-1 לטיפול בחולי סוכרת ולהפחתת משקל. אנחנו נכנסים לשנת המאה של האינסולין. האינסולין עבר דרך מאוד ארוכה. אורמד זו החברה הראשונה שהצליחה לתת אותה בדרך הפה. לאור העובדה שיש מעל 500 מיליון חולי סוכרת בעולם, מוצר לטיפול בסוכרת, ולהבדיל מהמוצרים שקיימים בשוק שבעצם מטפלים בסימפטומים, הטיפול של קדימסטם הוא בעצם ריפוי. בפעם הראשונה בעצם תרפיה תאית הולכת להוכיח שבאמת ג'יי מדיסין יכול לקחת חולה ולהפוך אותו לבריא.